בית התינוקות סביון, ממש לפני הפתיחה מחדש. הכל כבר מוכן לקראת התינוקות הקטנים. אבל יצורים קטנים אחרים מונעים את הפתיחה. אתה אל תחשוב להעיף עליי עכשיו את הדבורים שלך פה תוך כדי הזה. הנה, אני כבר רואה שם דבורה אחת מטיילת למעלה. יש פה כבר הרבה זמן כן של דבורים. אנחנו מנסים להציל את הדבורים ולא לפגוע בילדים. ועכשיו אנחנו הולכים לפתוח את הקיר מבפנים, כי יש שם כנראה איזו חלת דבש גדולה שלהם. ולתקן את זה לפני שהתינוקות נכנסים לבית תינוקות. אני עדי, אני דבוראית, זה רוני, גם הוא דבוראי, אנחנו ביחד מפנים נחני דבורים. כרגע אנחנו נמצאים בעונת ההתנחלויות, זאת אומרת שדבורים יוצאות ממקומם והולכות חצי מהכברת, הולכת להנחל במקום אחר. וכאן מסתבר שיש כברת שנמצאת, כמו שאתם אומרים, חצי שנה, אז זה לא נחיל, אלא כברת עם חלות, עם ממש בית גדול. ואנחנו עכשיו, רוני פותח את הקיר, ואנחנו מקווים שנמצא את הדבורים. פחד? מה פתאום? יש הרבה אהבה. הדבורים מדברות אליך. אתה רק צריך להבין את השפה שלהם. דבש, הכל דבש. כל יום אני משקרת אותי מחדש. דבש, הכל דבש. כל יום אוהבת אותך ושונאת. תגיד, כמה הקיצות אתה מוכן לסבול? כמה שצריך. כן, זה חלק מהעבודה בעצם? זה חלק מהעבודה היומיומית הרי. תראה, במיוחד במצב כזה שאנחנו באים לפרק להם את הבית, אני לא חושב שמישהו היה נשאר אדיש אם הוא רואה שמפרקים לו את הבית. זאת אומרת, אתה אומר, אתה, מבחינה מוסרית אתה מוכן לחטוף הקיצות. כן, כן. היצור הכי קטן עם החוכמה הכי גדולה. מנסים לגרום לכמה שפחות הרוגים במהלך הפינוי. מאוד מאוד חשוב לנו לפנות אותם שלמות איך שהם לבית החדש. מינימום של פגיעות, מינימום הרוגים, התנועות הן מאוד עדינות, כל חלה שנופלת עם דבורים עליה לקרקע, אני פשוט הורג את הדבורים במקום. והכל זה כדי להציל אותם ולהעתיק אותם בשלמותם עם מינימום נזקים. אני, את האמת, כל הדבוראים שמכיר, כולם, אוהבים ממש את הדבורים של הילדים, ממש אהבה לדבורים עצמם. פיס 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 פיס